אתם יודעים שכשהבבא סאלי היה חי, איזה כיף שהיה כזה יהודי. כיף! אני למדתי, אני עבדתי בישיבה של הרב מלכה, הרב משה מלכה זצ"ל. הוא היה מקורב לבבא סאלי. הוא היה מספר לנו שכשהוא היה בבעיה בישיבה, אז מה עושים? נוסעים לבבא סאלי. הבבא סאלי היה לו בקבוק ערק, מכסה אותו עם ממחטה. ונגיד הרב מלכה בא עם 10 איש, תביאו כוסות. יאללה. ואז היו אומרים לבבא סאלי, אבל אנחנו צריכים לנהוג בחזרה. אם ישתו ערק ויתפסו אותנו בדרך שוטרים ששתינו ערק, אנחנו אבודים. אז הבבא סאלי אמר, תביא את הכוס. מוזג, כוס, אחרי כוס, אחרי כוס, שותים, שותים, לחיים, שותים. אחרי שהרביצו כמה כוסות, כולל הנהג כמה כוסות, הוא המכריח את הבן אדם לשתות. כן, מה עכשיו הבעיה שלך? אתה ילדים, שנה הבאה בן. מה יש לך אתה, הרב מלכה, מה? הרב, אני בחובות על הישיבה. 4 מיליון. 4 מיליון. הרב מלכה היה חייב. לא ידע מאיפה הוא מוציא 4 מיליון. הבבא סאלי אמר לו, משוחרר. כל יהיה בסדר. יצא בדרך של נס מ4 מיליון האלה. אז הוא מספר שזה היה דברים פשוטים לראות אצל הבבא סאלי, שבקבוק כזה של ערק מספיק ל10 איש לכמה נגלות. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, מוזג, מוזג, מוזג. אני אומר, כשיש לך כזה בן אדם, חי לך בדור כזה אחד, בבא סאלי, בא אליו בן אדם על כיסא גלגלים, קום, תחיל ללכת. איזה כיף זה, איזה כיף זה. אתה רואה שכינה, אתה רואה שכינה. גם כשיש לך בעיה, אתה רגוע, למה אתה רגוע? נוסעים לבבא סאלי, יהיה בסדר, הבבא סאלי ייתן ברכה. יש לך למי לפנות, יש לך על מי להישען. איך אפשר לזכות להיות בבא סאלי? כבודו, אתה מעוניין להיות בבא סאלי? שכל מילה שאתה מוציא מהפה מתקיימת? אה? אתה רוצה? בוא. רבותיי, עכשיו אני הולך לגלות לכם איך זוכים להיות, תתכוננו. בואו תשמעו את הפצצה. הבן שלך עצבן אותך, מוציא לך קרניים. אתה רוצה רק לקחת את החגורה, להוציא אותה, לשלוף אותה מהמכנסיים, ולסובב אותה עליו. נכון? אתה בשיא העצבים. זה הזמן המסוגל לברך. אם אתה במקום לכעוס, בא לך ומוציא אותך מדעתך הילד הזה, ואתה לוקח את הרגע הזה של העצבים שלך, ובמקום להתעצבן אתה נותן ברכה, הברכה הזאת היא חלה, יש לה את הכוח הכי עצום לחול כמו ברכתו של הבבא סאלי. הברכה הכי גדולה זה ברכה שבאה לך כשאתה שונא. אז הברכה פועלת. כי נתת פה נקודה של עבודת מידות, מצד הטבע שלך היית צריך לצאת עליו, במקום לצאת עליו שתקת, זה נקרא איפוק, אומר רב אושר, איפוק זה גילוי שכינה. אתה באיפוק מהכעס, השכינה איתך, כי הרי אתה מצד עצמך לא יכול להתאפק. אז אם כן התאפקתי, מי נותן לי עכשיו את המעצורים האלה? השם! אז השם עכשיו איתך, תן ברכה, תן ברכה. והזמן הכי מתאים, הכי מתאים לתת מוסר, זה כשהאהבה שלך גואה לילד. בדיוק כפוך ממה שהעולם עושה. כשאנחנו עצבנים, אז אנחנו נותנים מתחים של מוסר, תתבייש לך, לא ככה נהגי, וואו, יאי. אז אנחנו נותנים את המוסר, כן? ואת הברכות שאנחנו אוהבים. אתה לא מבין למה הברכות לא חלות? למה אין זוזה?
למה השם לא שומע, לא מקבל את הברכות שלי? אדוני היקר, זה בדיוק הפוך. וזה הכי קשה. זה הכי קשה. יואו, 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 אתם יודעים מה זה? לפעמים הילדים בבית הולכים מכות. אמא, הרביץ לי! אתה משתגע. אתה משתגע על הילדים האלה. נכון? אז אתה בא לך רק, נמאסתם עליי! נכון? זה הספונטניות. מה קורה כשאתה נכנס לחדר והם הולכים מכות ואתה תופס את הבן שלך, שם שתי ידיים על הראש, יברכך השם וישמרך. הוא חשב שאתה שם שתי ידיים על הראש למעוך, אבל הוא מגלה ברכת כהנים. זה הברכות שחלות, ככה, רק ככה. רק זה עובד! אתם לא יודעים איזה קדושה יש בברכה שיוצאת לך כשאתה במקום להתפרץ בעצבים נותן ברכה. אני חושב שכאן כתוב את אחד היסודות המתוקים ביותר בחיים ששמעתי. אם אתה רוצה לזכות להיות בבסלי, שהברכות שלך יתקבלו, תחכה למצבים שאתה בשיא העצבים, בשיא, ואז תתחיל לתת ברכות. הברכות שלך באותו רגע מתקיימות. משהו, משהו. כולם יכולים להפך להיות בבא סאלי. בלי ערק. בבא סאלי בלי ערק. ואז נזכה לפירות נעים ומתוקנים. שהשם ישמח אתכם. שיהיה לכם ברכות ושפע עד בלי די. וכל משאלות לבכם לטובה. אמן כן יהי רצון.